אבא, אני רוצה למולדת 10 רולי בליץ. כל עוד זה עד 100 שקל, סבבה. אבל רולי בליץ אחותי מתחיל מ-900 שקל, אני לא רוצה משהו מאפן. אז לא. אני יודע, אני מדבר עם סבתא וסבא ותקנו לרולי בליץ ביחד, סבבה? איפה אתה חי? זה עדיין לא מגיע ל-900. אנחנו מבינים לך 100, נכון? סבא וסבתא לא מבינים לך 800. ואם אני מצרף את המתנה שתקנו ליום הולדת 11? אה? זה עוד 100 שקל, אנחנו מתקרבים לרולי בליץ. אתה כאילו רוצה שניתן לך עכשיו מתנה אחת גדולה, במקום מתנה אחת עכשיו ועוד אחת ליום הולדת 11 שנה הבאה? כן, וגם במקום מתנה של יום הולדת 12, אז זה עוד 100 שקל. אנחנו כבר בערך ב-500. רגע, ממתי זה חוקי לעשות את הדברים האלה? נו, בבקשה. אז זה יוצא ביחד מיום הולדת 14, 750 שקל. אוקיי. תוסיף לזה את מתנת האפיקומן של 2029. מה? זה עוד 7 שנים, איפה לך שאתה תמצא את האפיקומן? נו אבא, אני אהיה כבר בן 16, מה אתה חושב? שמישהו ימצא את האפיקומן לפניי? נו, ליד יהיה בן 12, זה לא עזור שהוא ייקח אותו לפניך. מה לקחת? אה? אפיקומן. עכשיו? עוד 7 שנים. רגע, לבר מצוות מנתנים לי מתנה רגילה? זו אמורה להיות מתנה גדולה יותר. בוא נערמנו לך חתירת אירוע, אתה יודע כמה זה עלה? זה המתנה, האירוע. תוריד 100 שקל מהחישוב שלך. אז אני לא רוצה אירוע. אתה כן רוצה אירוע. בסדר, אז תוסיף את הדמי חנוכה של 2023 עד 2032, והגענו. איזה, על 2032 אתה לא מקבל. למה? למה? אתה תהיה כבר בן 19, עד איזה גיל נראה לך אני אתן לך דמי חנוכה? רגע, לא מגיע לפרס על זה שהוצאתי תעודה טובה. של איזה כיתה? יוד, יודה, אליפות בית, מה? לא, של עכשיו. מה הקשר ביוד? טוב, בסדר, תוסיף 50. יש! יש לי רולי בלייץ! היי, גם אני רוצה רואה בבלייץ. כן,